השיפוץ הזה גמר אותי, אני לא יודעת מה לעשות, תקשיבי, אני צריכה כל המתעסק בבילונות, הבילונות עם הפאנלים, לריצוף, למטבח, זה נכון, איזה סיוט. תגידי, מה את עושה שם? פייס יוגה. בקיצור, אז אני נורא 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 מתלבטת אם להתחיל עם כאילו עם ירוק בקבוק במטבח, ודווקא כאילו לשלב את זה עם הצמחייה שהולכת להיות בבית, אני כאילו טיפה לא יודעת אם כדאי לעשות את זה ככה, תתת כאילו אם לעשות את זה דווקא יותר וניל או יותר בית, בבית לתוך טבע, נאמן, דברים כאלה, אני ממש ממש לא יודעת. איך היה לקלאס? כן? ואני עוד קיבלתי קנס גם ממס הכנסה. מה? שלם מקדמות. אני אתן לך כל חשבון מעולה. בקיצור, הוא הביאה לי איזה סוכן ביטוח, הוא גם יועץ מס, והוא יפתור לי את כל הדבר הזה. מה קצת עושה את השישי? אני יאללה, ציו. Yeah.